התחלנו זה. מה התחלנו היום לשחק? מה אתה דפוק? אם אתה מת אשמתך, מה אני אגיד לך, יאללה. רגע, איך שחקים? זה לראות. איך ראשון? סופר כוח, איך? איך אני... יורה. מה, לא למדת כלום מהטוטוריאל? שכחתי אותו. רגע, יש לי סופר כוח? אין לי קורדינציה במוח. נוד... מה, אנחנו טובים? זה בדילה אצלי, נודר. מל, מייבי זה שיט אינטרנט. זה לא קשור לאינטרנט, יואר שיט. נראה לי זה, יש לי דילי כזה, אני לא יכול. יש לך דילי in your brain, man. תעזור לי! איפה ה-HP שלנו בכלל? בוא צעד, קצת יביא, אתה רואה? אני שאלנו ה-HP אחד? יס. מה זה? מה, אל תתפוס את זה מטומטם. איפה אני יודע? מה, איך פשוט בספאם? מה, אני מת? לא צריך לחיים. הופה, איזה פרי. למה אני מת? כמעטנו! זה השלב הראשון, אלי. איזה קרועים. יש לי דילה, לא רואה את זה, שזה האינטרנט שלך, אני אומר לך. איך אני קופץ? למה בפריזים הכל? אתה בפריזים. מה תראה לך, המחשב שלי לא מחזיק את זה. אוי! המחשב שלי לא מחזיק את זה אפילו, אני אומר לך. אומייגאד, אומן. לא, איזי. אני אומר לך, פה הם החרוצים. איזי, הנה, תראה, אליק, זה עובד. What the fuck are you doing? מה אתה רוצה ממד? איך אני יורה? זה פגע בשתינו מטומטם! בוא כבר. יש פה מסוק! יש פה מסוק בן זו. היי! מה? אל תדאגי לי, הנה. בוא, כבר. יור בק, מה? זוז, זוז! איך אני יורג אותו? יאללה, לי כל... היי! רן! מן, אני לא יכול לעשות לך רבב כל שנייה, תעשה משהו. דש! איך אני עושה את זה? דה! הנה אנחנו עוברים, סחנו. אבל אני לא יכול, זה קשה לי. יש לי כסף. זה יותר מדי למוח שלי, נשמע. תהרוס את זה! זה הבוס! תורים אותי! מה אתה עושה? תורים אותי! לא, זה אתה נגד הבוס, אלי! איך אני משחק? איך אני משחק? רוץ! פוט! כמעט, כמעט, תראה, יו! יאללה, מה מההתחלה? מה חשבת? יש פה צ'ק פוינט. כן! זו זו זו! יאללה, קדימה, אליק, אנחנו עוברים את זה, מה יש לך? פשוט ספאם. בדיוק. מה זה? סופרס פייר, סופרס פייר! סופרס פייר, אלי! יאללה, איזי, איזי. לא יודע איזה... איי! פוס מעל זה, המתוקה. איזה דילי יש לי, מה אני אומר לך? דילי במור יש. הופה, הצלחתי. זה חזר לחיים! תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי! אוקיי, כן, כן, הגשו, הגשו. יאללה, בוא, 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 לטגו, לטגו. אורי, איזי. זה פקח, פקח תהיה ככה. חכה, חכה, הוא חוזר! כן, כן, כן. תרוג אותו, תרוג אותו! אני אומר... סופר כוח, אין לי. פאג אישית. פדיקסול! לא! מן, יסק דיק. אני בקונטרולר אולי, ויש לי דיליי. אין לך, יש לך דיליי במוח. תראה איזה קל לשחק במקלדת. תראה, תראה איזה קל. זה קל בקונטרולר, אני לא יודע מה אני עושה. זה איזה? לא, זה לא בוס. נצח, נצח את זה. מן, המטרה... וואו. איך אתה רוצה שיעבור את זה עם הקונטרולר המסכן הזה? אופה. איך אני אמור... אני קשה לי, בחיים שחקתי עם קלדת, שחקתי רק עם קונטרולר. אני זז, אני טוב במקלדת. בוא נראה את מגמן. כמה קיבלנו, כמה סקור? כמה? קיבלנו בי, אלי! זה גרוע. אני יודע, אבל בסדר, מודד. איזי. הנה, הנה, בוא לבוס, הנה בוס, הנה בוס. רגע, שקט, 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 מתקשרים אליי. מה מתקשרים? אנחנו באמצע... הלו! הלו! מטומטם, מטומטם! אז למה התחלתי בוס? אומייגאד, אני פה יוטיובר! אני נגד בוס! תילחם, תילחם! תצילתי, תצילתי! אתה מוכן... תשמע, הוא נתן לי כאפה, שיבט לי את כל הפרצוף. אתה צריך לקפוץ מתחתיו שהוא קופץ, אוקיי, הנה. נייס! יש לי FPS דרופ. כאפה, כאפה, כאפה! הוא עשה איזה דודג'. הבא! נייס, פאפה. פאפה אומר לי. לא, לא, לא! פדיקסון, יוטיובר! לא!
אומר, what the fuck am I supposed to do? אולי תפסיק למות. אני לא, אבל... מה זה, מה זה? אתה מת. הוא ענק! אוי! אני בלחץ! דש! מן! בלי, אני שרדתי יותר. הנה אתה מת. זה מרים אותי. או, נו, מה? סופר כוח, תן בו! איך אני עושה סופר כוח? איך שעשית, לא יודע, מקודם. ביי. מה? אותו מקום! עשה לי קונור מקרגור עשה לי. זה לא כזה פשוט. אה, כן, אה? איזה פשוט זה נה... וואו! קדימה. ישר לו. זהו, איזי. אלי! תמות! זהו, אנחנו עוברים טוב. פרוס את זה! אוי, בי! ישר לו אותי. אלי, אליק, אליק, תציל אותי, אליק! רוץ! עוד פעם, חצי דרך, אומייגאד. ראיתי איך התכופפתי לו? ככה מתחמקים מזה כנראה. איזה דוד, נייס. אליק, זהו, בוס איזי! אה, לא! די! כבר אתה מ... או! מני אוהב 1 HP. אני טראד, אני טראד. או לא! אני טראד. לא! וואי, עליך. ישר לא תקשיב. סופר כוח, תהיה מוכן להתכופף. אוקיי. כמה יודעים כמה נשאר? לא יודע. כופף! איזה פרדולה. רוץ! רוץ! דרחצתי! זה כופף! אפרקאט! קדימה, נו תמות כבר, הנה! ניצחנו! יאללה! מי? What the fuck is this? מה? אוי! לא, תמות הם טומטם! אני מנסה! עוד שנייה מתתי נשבע. נדר. רגע, אני אקפוץ. בשביל פינוקים, הנה בו! מנקרקר, אני לא... עזוב, אני לא עושה... טומפו יחוד! יש! הצלחתי! לא, היא באה עליי! היא באה עליי, מטומטם! אני תעזור לי! תעשה לא! מה אתה עושה? What are you doing? אני לוקח את זה! אני לוקח! אוו! נסיים! תראה כמה שלבים יש פה! כמעט לקחתי את זה! היי! נייס, הנה, כבר מנצחים! אוי! שחררתי עליה! בשמותה! היי! זוז, היא עצבנית! אני אראה לה מה זה עצבנית. וואו. שרלילה. זה, יאללה, קדימה, שלנו, אלי. מה עושה? בוא לפה! אני לא יודע, אני מסתכל עליך, יאללה, אני חושב שאני אדום. איזה טומטום. אופה, הדודג'! אנחנו מסידים... איפה הדודג'? אמרת הדודג'? לא, לא, אלי, כמו זה... מה אתה עושה? מה אני יודע? What the fuck is this? זה עוקב אחריי! זוז! כמה רבעים אני יכול לעשות לך כבר? דפקתי בו טיל!
נויס. מה? אני, כמו זה הקרי הזה? אה, קיבלתי דמל. זה קשה. מה אתה עושה במשחק בכלל? אתה יכול להסביר לי? מה, אני אומר לך, המשחקים האלה זה בול... הנה. ניצחנו! מה זה, עשית לה פיסט? אה, טוב, בסדר! לא, היא לא עשית פיסט, ריים. מה אתה עושה פה סטודו? עשית לה בקודם פיסט. תראה איזה קרוב! יאללה, עושה, עושה, עושה. נו, תפסיק! הנה, הנה, תשאל למה, תשאל למה אתה. מה זה סוטר? עושה את זה, שלמה. מה, אתה מטומטם לגמרי, אה? אוי! אתה מטומטם. שאלו אותי! כנס, כנס בה, כנס בה לי! מה? נעשתי? נראה לי נכנסת בטורנדו, יא מטומטם. שייר למעלה, שייר למעלה. מה זה? What is this? מה היה בקודם? מה זה? Oh my god, man! הנה, I saved you. בסדר שכל המשחק אתה אומר help me. Help me, help me, אלי! איך? מה קרה היה בקודם? אוי לא! יש לו מטפס שלך! כנס, כנס, בא לי, קטרן בווידאו. איפה אתה? אתה בסוף, אתה בסוף! אני לא יכול לראות, זה לא תן לי לראות! אומייגאד. פליס, פליס, פליס. טמבו! למה היא לא מתה? הנה! ניצחנו! אומייגאד. זה אני ניצחתי, אתה לא עושה כלום! טוב חברים, מעצם מהסרטון הזה, לייק, סאבסקרייב, תפעיל את הפעמון, אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, וכן, אני מחזיר משחקים ישנים כמו שאתם רואים. אני הופך פה טרנדים חזרה למעלה. אני השחקן הכי טוב. נודר? מאוד נודר. אני הכי טוב. אליק, זהו, בוס איזי! אה, לא!